שלום לכולם, הפעם אנחנו ממשיכים בספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן בסיפור ה-13 על שבעת הקבצנים, בסיפור ביום השישי על הקבצן שלא היו לו ידיים. אז הולך ככה, ביום השישי היו גם כן שמחים והיו מתגעגעים איך לוקחים בכאן את אותו שהיה בלי ידיים. והיא הוא בא. בקיצור, אותם זוג ילדים מתגעגעים איך אנחנו פוגשים את, את אותו קבצן בלי ידיים. ואז הוא בא ונשק אותם ואמר להם, אני נותן לכם כמובן במתנה את, את הכוח שיש לי בידיים וכו' וכו'. ואז הולך ככה ואמר להם, אתם סבורים שאני בעל מום בידיי? אין אני בעל מום כלל על ידיי, רק באמת יש לי כוח בידיי, רק שאין אני משתמש עם כוח שבידיי בזה העולם, כי אני צריך את הכוח לעניין אחר, ויש לי לזה הסכמה מן המבצר שקוראים שלס של מים. מה זאת אומרת? כאשר אנחנו מדברים על קבצן בלי ידיים, מה זה בעצם אומר בלי ידיים? בלי ידיים הכוונה אין לו יכולת, הוא חסר יכולת, אין לו יכולות לבן אדם הזה. ובעצם, מה זה אומר בעצם? מה זה נקרא בלי ידיים? בלי ידיים הכוונה מישהו שלא עושה שום דבר, אין לו אחיזה בשום דבר, הוא לא יכול להתעסק. כמו שקוראים למישהו, מישהו הזה, אין לו הידיים שלו טובות. נגיד, הוא יש לו ידיים טובות, הוא יש לו ידיים שמאליות, מה הכוונה? בן אדם שאין לו, אין לו יכולת לעשות שום דבר, אין לו ידיים, הוא לא יכול לעשות שום דבר. עכשיו, הקבצן, זאת אומרת, החכם האמיתי, כלפי חוץ זה נדמה שאין לו ידיים, הוא לא יכול לעשות שום דבר. ומה שהקבצן בעצם אומר להם, אתם חושבים שאין לי ידיים, אבל בצד האמת יש לי כוח מאוד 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 גדול בידיים שלי, והסיבה שנראה לכם שאין לי ידיים, זה כי אני לא משתמש בידיים שלי לשום דבר מלבד למשהו מאוד ספציפי שאני צריך להשתמש בו. מה שהוא אומר להם, אני לא משתמש עם הכוח הזה שבידיים וזה העולם. עכשיו, הידיים, פירושו היכולת של האדם, הפוטנציאל של האדם, כל מה זה ידיים? ידיים זה משהו שאתה עושה איתו משהו. עכשיו, כל היכולות של האדם, פירושו הידיים של האדם. למה אני אומר את זה? כי גם יכולת שכלית זה נקרא ידיים. אתה יכול עם הספר שלך ללכת לאיזה מקום ולקחת משהו. גם הרגש של האדם זה נקרא ידיים. כל יכולת של האדם זה נקרא ידיים. ואז הוא אומר להם, אני לא משתמש ביכולות שלי בשביל העולם הזה, אלא אני משתמש בכוח של ידיים בזה העולם. למה? כי אני צריך את הכוח לעניין אחר. הוא אומר להם, אני לוקח את הכוח של השכל שלי, את כוח העשייה שלי, את כוח היצירתיות שלי, את כוח החשיבה שלי, את כל הכוחות שקיימים, אני לוקח אותם לדבר אחר. ומה הוא אותו דבר? מה הוא אותו דבר שבו אתה משתמש עם הכוח שבידיים שלך? מה הכוח המיוחד שיש בידיים של הקבוצה? אז הוא אומר, יש לי הסכמה על זה מהמבצר של מים. מה זה נקרא מבצר של מים? מי שיתבונן יראה שמבצר של מים זה דבר ביפוכו. כי מצד אחד זה מבצר, מבצר זה נשמע משהו דבר מאוד בצור, חזק, אי אפשר לכבוש אותו, מבצר, כן, משהו מאוד רציני, אבל מצד שני זה של מים. מה זאת אומרת של מים? אתה מים, בהיגיון, אתה אפילו לא צריך להתאמץ לכבוש את המבצר. אם המבצר עשוי במים, מים, הוא לא אמר קרח, הוא לא אמר נגיד שזה מבצר של מים שהתפילו אותם, שנהיו קרח, הוא אמר מבצר של מים. עכשיו, אם מבצר עשוי במים, זה לא ברור, כי מים לכאורה, זה משהו שאין יכול להיות מבצר במים, כאילו, מים זה דבר שלא עומד, מים זה חומר מאוד רך. כאילו, מה הבעיה? כאילו, אם אתה רוצה להיכנס לתוך מבצר של מים, אתה ברור שאתה יכול, תיכנס לתוך מה הבעיה, זה מים, זה לא באמת חזק. זאת בעצם המהות של המבצר של המים. זאת בעצם מהות העניין, ופה בעצם רבי נחמן בעצם מרמז, רבי נחמן מספר בספר ליקוטי מוהר"ן שפעם היה מלך, שהמלך הזה היה אוצר, המלך הזה היה לו איזה אוצר. המלך הזה אמר, אני לא מוכן לתת את האוצר הזה לכל אחד, מה פתאום? אני רוצה שאנשים יתאמצו עבור האוצר. ומה המלך עשה? המלך לקח מסביב לאוצר ועשה חומות.
חומות רציניות, סביב האוצר הזה עשה חומות רציניות. עכשיו, אבל המלך לא עשה שם חומות אמיתיות. הוא עשה חומות, מה שנקרא באחיזת עיניים, שזה נראה שיש חומה, אבל באמת אין חומה. אתה רק חושב שיש חומה, אבל אין חומה. שזה כמובן הנמשל של הסיפור, תכף נמשיך, אבל הנמשל של הסיפור זה על החומה, על הכתר. מה זה נקרא על הכתר? על הלחיצה שיש בין המעציל לבין הנאצל, שהכוונה היא, יש אוצר מאוד גדול שהוא חיים טובים, שהחיים הטובים האלה אתה מקבל אותם כאשר אתה בעצם פורץ את המחסום השכלי, ויש לך חומה שלא נותנת לך לפרוץ את המחסום השכלי, מגבלת השכל האנושי. בכל מקרה, המלך הזה עשה בעצם את האוצר, ומסביב לאוצר הוא שם שם חומות באחיזת עיניים. ואז הוא אומר, אוקיי, מי שרוצה את האוצר הזה, זה אוצר מאוד טוב, מי שרוצה את האוצר הזה צריך לעבור את החומות. ואז באו אנשים והתחילו לעבור, ועברו חומה, ועברו עוד חומה וכו' וכו', וככל שהם נכנסו לחומות יותר פנימיות, ככה בעצם היה נדמה להם שיותר קשה שאין אפשרות לפרוץ את ה... אין אפשרות להגיע לאוצר. עד כדי כך שהיו כאלה, עכשיו אני מוסיף את זה, כן? זה לא בסיפור המקורי, אני מוסיף את זה. עד כדי כך שהיו כאלה שהם היו נחשבים לגיבורים מאוד גדולים ולחכמים מאוד גדולים, הם ניסו לפרוץ את האוצר, אבל הם לא הצליחו, והם פחדו שמישהו אחר יצליח. למה הם פחדו שמישהו אחר יצליח? כי אם מישהו אחר יצליח, אז זה אומר שהם לא מספיק חזקים, לא מספיק חכמים, כי עובדה שהוא הצליח, והם לא הצליחו. אז מה שהם עשו, הם עשו מעטפת מאוד גדולה, הם עשו סביב עצמם גילה מאוד גדולה, ולאמרו, תדע לך שהמלך לא רוצה שאתה תיכנס בחומות האלה. תדע לך, המלך נכון שהוא עושה אוצר, אבל האוצר הזה, רק אחרי שתמות אתה תקבל את האוצר הזה. כשאתה חי, אתה לא אסור לך לנסות להשיג את האוצר הזה. אסור לך, למה? ולמה הוא את זה? כי הם שקלים. כן, הם שקלים. אני כמובן אני מדבר על חז"ל, על חז"ל הנוכלים. טיפשנו, זיכרונם לברכה, חבורת טומטומים, נוכלים מנוולים, שבגללם אנשים סובלים על עצם היום הזה. חז"ל, משה, כל רשימת המנוולים הזאת שבגללם אנשים סובלת. למה? כי יש אוצר מאוד גדול. האוצר זה הבנה על אלוהים. להבין מה זה אלוהים, מה היה לפני הבריאה, למה הוא ברא, איך הוא ברא, מי ברא את הרצון שלו, איך נוצרה יכולת הבריאה של הבורא, כל ההבנה. מה בדיוק היה לפני שהוא רצה לדרור. ומי שמצליח לפצח את זה, מבין את המציאות, חווה חוויה אחרת לגמרי, חיים אחרים לגמרי. אנשים חיים כמו משוגעים, הבן אדם הזה, ביחס אליהם, חי בגדול ושלום ממש. והיו כמה חז"לינו לאורך כל הדורות, לאו דווקא של היהודים, גם של המשוגעים האחרים, שניסו לראות את אלוהים ולהבין את המציאות וכו' וכו' וכו', ולא הצליחו. עכשיו הם, בגלל שהם לוזרים וגם נוכלים וגם גאוותנים שהם צריכים כבוד, אז מה שהם עשו, הם אמרו, אם עכשיו אנחנו נעודד אנשים אחרים להשיג את האוצר הזה, יכול להיות שעוד מישהו יבוא ויצליח להשיג את האוצר. מישהו יכול בסוף להבין את אלוהים, ואז יתברר שאנחנו נוכלים. למה יתברר שאנחנו נוכלים? כי אנחנו מדברים בשם אלוהים ערב בוקר בצהריים, ואין לנו שום קשר אליו. מה הקשר שלנו אליו? אנחנו לא מבינים אותו, לא הבנו אותו, לא ראינו אותו. אותו עצמו לא ראינו. משה ראה את התחת של אלוהים, כן? את הפנים שלו לא ראה. אמר לו, ראית את התורה, את פניי לא ראו. לא ראה אותו. זה בלי למה, כי אם הוא היה ראה אותו, הוא היה פלש, זה בכלל השטן. כפי שכבר הסברתי את זה כמה פעמים, נסביר עוד פעם. בכל מקרה, אז הם לא רצו שיחשפו את השקר של עצמם, שהם לא הצליחו לפרוץ את האוצר, לפרוץ את החומות. אז מה הם עשו? הם אמרו, אסור לך לחקור, המלך לא רוצה באמת שתחקור, אסור, יש שאלות שאסור לשאול, יש דברים שאסור להביא, במופלא ממך לחקור, כל מיני שיגונות כאלה. כי הם היו מנובלים, האנשים האלה. וכמובן שהערב רב, הספסוף, שזה בעצם אומר העם, דיינו העם היהודי או כל שאר המשוגעים שהולכים אחרי החשיבות הרוחניות האלה, שאומרים לך יש דברים שאסור לדעת, הסדר שלנו מוגבל, וכמובן שאני מדבר על כל בני האדם בעולם, כי כל בני האדם בעולם יש להם את השיגעון שאומר להם שלא את הכל אפשר להבין. כולם משוגעים בנושא הזה, כולם גם שקרנים, שקרנים בדם, שקר זורם בדם של בני האדם. למה? כי כל זמן שהאדם לא בטוח ב-100% שאפילו ברמה התיאורטית
הוא לא יכול לדעת את הכל, אז למה הוא אומר שהוא לא יכול לדעת את הכל? זאת אומרת, אם האדם...